רבותיי, בשעה שעם ישראל נקרא בשם תואר אלוקי העבריים, אומר הספר שיחת אליהו, ואמרת אליו, השם אלוקי העבריים נקרא עלינו. שואלים חז"ל, ולמה קורא אותם עבריים? על שם שעברו ים. כשעברנו את הים קיבלנו שם חדש, עבריים. מה זה עבריים? עבריים זה שם חדש, שם חדש זה לא סתם. רחמון אליצן שיהודי קוראים לו שם חדש, מה זה אומר? אם נגזר עליו למות, נותנים לו שם חדש, אומר עליו נגזר למות, הוא שם חדש. עם ישראל אחרי קריאת ים צוף קוראים לו עבריים! זה השם שלו, למה עברנו ים? הקדוש ברוך הוא אלוקי העבריים, הוא העביר אותנו את הים. מה זה בא לומר? זה בא לומר שעם ישראל נכנס עכשיו למציאות אחרת לגמרי, יש לנו מציאות חדשה. מה המציאות החדשה? יושב רב החובל, עם כל נושא הספינה, קראנו בהפטרה של יוינו ביום הכיפורים. והאונייה חישבה להיסבר, זורקים את הכלים מהספינה, ויונה יורד אל ירכתי הספינה, וישכב ויירדם, או, פחות ולא יותר, הבחור הלך לישון, קורא לו רב החובל ואומר לו, מה לך נרדם? קום קרא אל אלוקיך, אולי תשת האלוקים לנו ולא נובעד, כך אומר לו רב החובל, ויאמרו אי רא... איש אל רעו, לכו ונפיל הגורלות ונדע בשל מי הרעה הזאת. ויפילו גורלות ויפול על יונה ויאמרו אליו הגידה לנו בשל מי הרעה הזאת מה מלאכתך ומאין תבוא מה ארצך ואין מזה עם אתה ויאמר עליהם יונה עברי אנוכי ואת השם אלוקי השמיים אני הרי אשר עשה את הים ואת היבשה מה הוא אומר לו מה הוא עונה רב החובל פוגש יצור ורב החובל זה לא שנה ראשונה שלו הוא מעולם לא פגש חייזר כזה לא פגש דבר כזה חחץ שבא מהחלל החיצון. הדפינה מאיימת להישבר, כולם אוסרים וידאוי, כל אחד אומר משהו, אחד אומר משהו זוכר על חטא לפי סדר א' ב', כולם יודעים שהדקות האחרונות יכול להיות עוד רבע שעה כריש יאכל אותו, והבחור יושן, שלופדר בוכר, ברוך השם, פיין, הוא אומר, תגיד לי מי אתה, מאיפה אתה, תגיד לי, מאיפה נולדת, נעשה העתק הדבק, אולי ניתן לכל אחד כדור מהסוג שלך. וכולם, אם יקפוץ להם הים, ייקחו כדורים וישנו לי, לא יקפצו לי כל ה... על הסיפון. <laughs> מה, מה? <laughs> הכל בסדר גמור. אני עברי אנוכי, אני שייך לעוברי ימים. <laughs> מה הוא בא לומר? <laughs> אתה יודע מה אני? <laughs> אתה מפחד, אתה יודע למה אתה מפחד? כי חיל פרעה וחילו ירה בים, ומשחר שלישיו תובעו בים סוף. אני שייך לעם, שהקדוש ברוך הוא בקה להם את הים, עברי אנוכי. אני השם אלוקי העברים שעברו ים. הקדוש ברוך הוא עבורנו בקע את הים עברנו בתוכו בתוך הים ביבשה קיבלנו שם חדש השם שלנו עבריים אנחנו במהות אחרת לגמרי מה זה אומר לנו לכל אחד ואחד מאיתנו רבותיי קשה סיווגו של אדם ככרי עץ ים סוף קשה פרנסתו של אדם ככרי עץ ים סוף רבו סי עברי אנוכי אנחנו אנשים עבריים גויים מתחתנים כיוון שהם מתחתנים, לגויים יש פרנסה כשיש להם פרנסה, יהודים יש להם פרנסה כי הקדוש ברוך הוא נותן פרנסה, הקדוש ברוך הוא נותן זיווגים, והוא השם אלוקי העבריים, הוא העביר אותנו את הים, מה הוא לימד אותנו? אין מצב של ייאוש, אין מצב כזה, מצרים מאחורה, ים מקדימה, אתה אומר די, הכל נגמר, אין רבותיי, הלך עליי. כל השידוכים לא הולכים, כל אחד שמציעים לי נופל אחרי פגישה, כל פרנסה שאני מגיע אומרים לי כבר תפוס, בכל מקום שאני מגיע אומרים לי המחלה חשוכת מרפא, איפה שאני מגיע אבאלה, צא מזה, עברי אנוכי, אתה עברי, עברי, עברת ים, הים נבקע גם בלי שהתכוננת קודם, מצרים מאחורה, ים מקדימה, מה קרה? פתאום נבקע הים, עברת תזכור שאתה עברי אנוכי, אתה שייך לעם שהקדוש ברוך הוא העביר אותם את הים. קבצו למים והים נפגע, המסירות נפש שלך בקיום מצוות. תמסור את הנפש על קיום מצוות, אתה תראה שהים יבקע לך. אין אחד שהים לא ייבקע לו, אין דבר כזה. הקושבוך הוא עשה לנו את הנס הזה על ידי בניומין, שלא בתהלוכות הטבע. לומר לנו, אנחנו חיים בלמעלה מגדר הטבע. ההנהגה שלנו עליונה יותר, יש לנו אבא שבשמיים, שאבא הזה אמר לבניומין, תאיר אותי בנצח המה, תאיר אותי שלא כדרך הטבע. זה בית סמיקדוש, זה אבנה לבית סמיקדוש ההנהגה שלמעלה של מגדר הטבע.